בוקר טוב, אוחיון. בוקר טוב. איפה אתה? בגמילה, לא חשוב. איפה זה? בפנים. אוקיי. שלום. לפני שהם הולכים, קח את הפרטים של כולם. תעזרי לו, צילה. בסדר. יאללה, צילה, תרשמי את כולם, אוקיי? למה דווקא אני? למה לך יש הכתב הכי יפה? צילה, יש משהו לאכול? כן, יש בורקסים שאימא שלי הכינה. יופי, מותיק. הצלבת לי את לינדו? כן, דיברתי עם כל השכנים. חוץ ממשפחה אחת, אף אחד לא ראה אותו בשבת בבוקר. אז תדברי איתה עם המשפחה הזאת. בסדר? צילה, אתה מתכון ליובל, אה? זה יופי. מה עם יואב אלון? חתיך משגע. צילה. הוא לא, לא מוצא חן בעיניי. צריך קצת לרחרח עליו. אבל אתה בכלל לא ראית אותו. זה שאת נדלקת עליו, זה כבר אומר שהוא חשוב. רפי לרחרח אחריו. זה אבל בזהירות הוא פרסונה גרטי. מה יש לנו נגדו? אני סומך לחוש הריח של אלי. בסדר? יש פה את רשימת האורחים שהיו במסיבה אצל לינדר. כל אחד מהם יכול היה לקחת את האקדח. חלקו ביניכם. מה קרה לך? זה עבודה לשבועיים. זה בסדר, אני אעזור לכם. אני לוקח את דוקטור דינה סילבר. בטח הכי יפה ברשימה. יש לנו פה לוח העבודה של הנרצחת. אתה כמו חמורה הזאתי. כן. תכיני טבלה במשרד על הלוח. חסר לנו עוד פציינט אחד. יש לי הרגשה שזה הכיוון. מישהו הרגיש מאוים. יושבים ליפיוף הזה עם האופנוע על הזנב. קוראים לו אלישע נווה, הוא משוחרר מצהל על 21. היה בטיפול בתחנה הצפונית לבריאות הנפש. תמשיך לשבת עליו, אולי הוא הפציינט החסר. ויש עוד חשוד, אבל... פרופסור הילצהיימר. מה איתו? הטלפון שדוקטור ניידורף עשתה בשבת בבוקר מהמכון, היה אליו. מעניין. הוא לא הזכיר את זה. כן, אבל בבזק בטוחים שהשיחה הייתה לבית שלו. יפה, רפי. קבעת לי עם האורח הצרפתי? פרופסור דיבונה. כן. אתה כבר מאחר, הוא חוזר הלילה לפריז. ומה בוער לו? הוא בא רק להלוויה של אבא. אוקיי, תקפיצו אותי אליו. איך? איך עוד לא מצאנו את הפציינט החסר? איך? חקרנו את כל העולם, אנחנו פשוט לא מוצאים אותו. כל העולם. נעלם. יופי. אני עובד על משהו. על מה אתה עובד? על רקפת. רקפת. היא חשודה? לא, אבל הבוס של האלוף משנה יואב, הוא חשוד. בסדר, תמשיך, אבל אל תשחף, אה? רואה החשבון שלה. מה איתו? אם דוקטור אווה ניידורף הייתה כל כך מסודרת, אז היא נתנה לו קבלות. למי? לפציינט החסר. מחר על הבוקר אתה מברר מי זה הרואה החשבון שלה, אתה ניגש אליו, לוקח את כל הקבלות. אוקיי? זהו. גמרנו. יש עוד משהו? כן. עכשיו הפתעה. מזל טוב. מזל טוב, אוחיון. מזל טוב. זה פרויקטים שעשיתי. העיקר הבריאות. לא הייתם צריכים לטרוח, באמת שלא. צילה, צילה. סתם, מתנה, אל תיקח את זה. קשה. לא, אני שמחה שהפסקת לעשן. לחיים. תודה רבה. עשיתי לו מותק. אותי מזמינים אז גם משלמים את הכרטיס. אני לא פיירת של אף אחד, אז הוא עושה לי... בוקר טוב, משטרה. שנייה, יסמין, יש לי פה קליינט. בבקשה. באתי לקחת את התיק של אווה ניידורף. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתמול תאמו עם הבוס שלך שאנחנו באים לקחת את התיק הזה. כן, אני לא יודעת מכלום. שומעת, יסמין. תעזבי עכשיו את יסמין, אני צריך את התיק הזה.
שנייה, יש לי פה בעיה קטנה. תגיד לי, יד ימין לא יודעת אצלכם מה שיד שמאל עושה? היו פה כבר לקחת. מי זה היה? גם כי נחתמתי אותו על מסמך. היה לפני חצי שעה. שומעת? חלנו אותה. את עוד תשמעי ממני. אז הוא עושה לי, מה, אני רוטשילד? אז אמרתי, טוב, אז אני רוצה הביתה. אמר לי, קחי טקסי. כן, כל הבבונים אותו דבר. היו לו פנים מלאות? מלאות מה? מלאות, ככה. לא, הוא היה ככה. רזות. וגם הסנטר הזו ששמת לו שם, זה לא בדיוק... לא בדיוק מה? לא זוכרת. טוב, אני לא זוכרת. מה תעשו לי? אני לא מצליח לצאת ממנה. אני מצטערת, אדוני. אני בקושי הסתכלתי בבן אדם, אני דיברתי בטלפון, ואני לא מסתכלת על בחורים. כל מה שאני זוכרת זה, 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 זה את השפם שלו ופה מלא שיניים. לא אמרתי שהיה לו שפם. אז עכשיו אני נזכרת, טוב? הוא היה מבוגר. מבוגר? מה זה מבוגר? אתה מבוגר? לא, קצת יותר ממני. הוא היה בערך בגילך. אבל אשכנזי. הוא נהיה אשכנזי פתאום? אני יכולה ללכת, בבקשה, אני צריכה לשירותים. בבקשה. תודה רבה. אלי, מחר על הבוקר אתה הולך לבנק של אווה ועובר על כל הצ'קים שהפקידה בשנתיים האחרונות. מה, זה ייקח לי שנתיים? זה ייקח לך צ'ק צ'ק. יש אלוהים, מצאתי את הצ'קים שחיפשת. כמו שחשדתי, מי חתום עליהם? הפציינט החסר. תרשה לי. אני מאוד מודה לך, בשם החוק.